שלום, ברוכים הבאים לאימון בחמשת האלמנטים, שבלעדיהם אי אפשר לעשות קרב. אני צפריר, אני אאמן אתכם, ונמצאים פה איתמר, זיו, יותם ושלב. רגל ימין על כרית כף הרגל, ידיים למעלה, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע ברצף, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, לעצור, רגל שנייה אותו דבר, בהוראות, אחת, שתיים, שלוש, ארבע ברצף, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, יפה מאוד, וחוזרים לרגל הזאת, מוסיפים רגל ציר. כל פעם שאני מרים את הרגל, אני מסובב את הרגל ציר, יורד, הרגל ציר חוזרת למקום. מרים, מסובב, חוזר, הרגל חוזרת למקום. בהוראות, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ברצף, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, מעולה, רגל שנייה, בהוראות, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ברצף, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, מעולה, חוזרים לרגל הזאת, 10 רצוף, סיצ'ה! 7, 8, 9, 10, לעצור, רגל שנייה, 3, 4, ו-1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, יפה.